על מנת להחליף חלקים בווב הורייזון שלכם, לא צריך כל הדבר הזה. להחלפת רשתות הסינון במכשיר ה-Axis Go, פשוט נרים את הפייה ונחשוף את תא המילוי. שימו לב, יש לנו שתי סוגים שונים של רשתות. אחת של תא המילוי הוא המרובעת שהיא ניצאת בתוך הפייה. את הרשת שניתן בתוך תא המילוי פשוט ניתן להוציא בעזרת פינצטה קטנה, ופשוט להכניס את הרשת במקומה בעזרת לחץ. את הרשת שניצאת מתחת לפייה, נפרד בצורה הבאה, נמשוך את חלקה התחתון החוצה, ובעצם נחשוף את הרשת שתצא לנו בקלות החוצה. ננקה אותה ונחזיר חזרה, או במידת הצורך נחליף לחדשה. שימו לב, כי בזמן שאנחנו מחליפים את הרשת, נעבור בניקיון גם על יחידת הקירור. יחידת הקירור יוצאת מהסיליקון שלה בקלות, וניתנת לניקיון בשטיפה, כולל החורים שפה. וכמובן, הרכבה חזרה, שימו לב כי את החורים של הרשת לשים בצד של החורים של חלק התחתון. בצורה הזאת. וכמובן, חזרה למכשיר. וזהו החלפת הרשתות במכשיר ה-Axis Go.